חיים טל מאמן הקבוצה של אבלין. עד עכשיו יש לנו 4 משחקים בליגה ב', 3 נצחונות ותיקו. מה סוד הצלחה של אבלין? הקבוצה באבלין, אנחנו כבר בנינו משנה שעברה כמעט 6-7 שחקנים של שחקני בית, שחלק די ניכר מהם לא מקבלים שקל אחד, משחקים ורוצים להתקדם, מבצעים את ההוראות בצורה מושלמת. ועוד השתמשנו השנה ב4 שחקנים ממחלקת הנוער בכדי לעבות את הסגל, ורובם שיחקו גם במשחקים. ההצלחה של אבלין זה הביצוע של ההוראות והעבודה של השחקנים שבאים ורוצים להצליח בכדורגל בשביל המקום. ואני חושב שגם הם רוצים להצליח גם בשביל הקהל, כי הקהל באבלין צמא לכדורגל טוב, ואני חושב שהשנה שעברה החזרנו את חלק מהקהל, והשנה אני מקווה שנחזיר את החלק הנוסף של הקהל באבלין. אני רוצה גם להודות אישית פה לראש המועצה שתומך בנו בשקט, בהצלחה עד עכשיו בקבוצה, ונותן שקט תעשייתי שהקבוצה תוכל להמשיך להצליח. ביום שבת יש לנו משחק על הנייר קשה נגד כפר קנה, קבוצה טובה בליגה. מה אתה מצפה? אבלין ממשיכה להוביל? אבלין משחקת כל משחק בליגה הזאת קשה בשבילנו, כי אנחנו עלינו בליגה ג', והמטרה שלנו היא בסך הכל לשרוד בליגה הזאת ולשחק כדורגל חיובי. עד עכשיו הצלחנו לעשות את זה, אנחנו נשתדל להמשיך לעשות את זה במשך כל השנה. תודה רבה חיים. מעל קפטן חיל חאג', לעב הפועל אבלין, שו רייק בוודא לפריג סיני, פריג בנג'אח חסב ראי, كيف وصلتوا لهي المرحله؟ يعني فريق طلعتوا جديد على الدرجه الثانيه. الفريق بدا الموسم برجل اليمنى الحمد لله، وقدمنا 3 مباريات بتركيبه شبه محليه، عندنا لاعبين 3 تعزيز بالفريق، وهذا شيء بيعطي الفريق كثير، ببذلوا لعيبه البلد مجهود كبير على ارض الملعب، وعندنا كم من لعيب اللي عندهم الخبره بيكتسبوا من اللعيبه الابناء البلد من عبلين، وهذا الشيء سر النجاح حسب رايي في عبلين السنه والسنه الماضيه. تحب تحكي كلمه للجمهور يوم السبت المباراه؟ عندنا مباراه صعبه ضد الاشقاء من كفر كنا، ومن هون انا بوجه كلمه باسمي وباسم كامل اللاعبين والاداره ان يجوا الجمهور يساندونا عشان يشحنوا اللاعب داخل ارضيه الملعب، وان شاء الله نبقى النقاط في عبلين. بالنجاح خليل. تسلم.